לפני 48 היו בנגב כ-100 אלף בדואים. המלחמה היא מלחמה שבה מנסים להוציא מהמדינה כמה שיותר מהערבים מהנגב, וב-1952 כשהממשלה סופרת מוצאים 12 אלף בדואים בנגב, כלומר בערך 80% אם לא יותר יצאו בדרכים כאלה ואחרות מהגבול. ישראל מנסה להמשיך ולהוציא בדואים מהנגב עד שהאום וירדן מונעים את זה והגבולות נסגרים.